לכם, אנחנו בדיון נוסף. קמפיין השתולים של אם תרצו, עורר סערה וגם שאלה משפטית חשובה. מתי נגמר חופש הביטוי ומתחילה העבירה הפלילית של הסתה? הקמפיין הגדיר שתולים עשרות אומנים ואנשי תרבות שהשתתפו באירועים של שוברים שתיקה וחברים בארגון בצלם. הגינויים הגיעו מכל כיוון, מימין ומשמאל, ואתה נשאלת השאלה, האם העת גם לפתוח בחקירה פלילית? איתנו באולפן חבר הכנסת דוב חנין מהרשימה המשותפת, עורך דין קומי קמר ועורך דין חגי אדורם. שלום לכם רבותיי, נתחיל איתך חבר הכנסת חנין. זה פלילי? בעיניך? בואו נתחיל בהתחלה ונתקדם. אני בהחלט תומך בחופש ביטוי, חופש ביטוי גם לביטויים שמרגיזים אותי וגם לביטויים שלא מקובלים עליי. אבל בקמפיין השתולים של אם תרצו נחצה קו. ואני רוצה להסביר בדיוק איך נמצא הקו הזה. מותר להגיד הרבה דברים. מותר להגיד דברים רעים עליי, מותר גם לי להגיד דברים רעים על אנשים אחרים. השאלה היא, שאלת ההסתה היא השאלה האם הדבר הזה מייצר סכנה לאלימות. האם הוא מייצר סכנה לפגיעה באנשים. וקמפיין אם תרצו עושה בדיוק את זה. בואו ננתח את הקמפיין. השתולים כמובן מרמז לנו לבוגדים. קמפיין השתולים אחד בעצם טען שאנשים מארגוני שמאל, ארגוני זכויות אדם, נושאים באחריות לפיגועים, נושאים באחריות לרצח של ישראלים. זאת פרשנות כבר. לא, זה אפשר, אתה יכול להראות את הסרטון. הסרטון הוא סרטון שמתיר את דמם של אותם אנשים, קורא להם שתולים, מקשר אותם עם פיגועים באופן מאוד ישיר, גרפי וחזק. המילה שתולים מרפררת כמובן לבוגדים. אמר את זה, זה לא דבר שאני אומר, אמר את זה חבר הכנסת בני בגין, הרפרור הזה לבוגדים הוא רפרור שמתיר דמם של אנשים, זה רפרור פשיסטי מובהק, והוא גם מייצר תגובות אלימות. תגובות אלימות אגב לא בתיאוריה אלא בפרקטיקה. אנחנו רואים את זה ברשת, אבל לא רק ברשת, אנחנו רואים את זה בסכין שמוצמד לביתו של פרופסור בירושלים, אנחנו רואים את זה באותו אדם שהמשטרה עצרה אותו כאשר הוא היה בדרכו להתנקש בהפגנת עומדים ביחד בתל אביב. הפגנה שנערכה בתמיכה בשוברים שתיקה, המשטרה עצרה את האדם הזה לפני שהוא הצליח להתנקש, אבל הוא כבר היה בדרכו להתנקש בהפגנה הזו, כך לפחות מפרסם את המשטרה. ואנחנו נמצאים במצב שבו אסור לנו להמתין לרגע שבו באמת האדם הראשון ירצח. רבקה מיכאלי, בתגובה שלה לקמפיין האחרון של אם תרצו, קראה לזה קמפיין אם תרצחו. אבל זה לא היה כסטירה. זה היה למרבית הצער והכאב תיאור של קמפיין שהוא מאוד מאוד אלים. עכשיו, זכותו של כל ארגון להביע את דעותיו. זכותו של כל ארגון לבקר את מי שהוא רוצה. אפילו לבקר אותו בחריפות. כאן נחצה קו. אני פניתי ליועץ המשפטי לממשלה ודרשתי לפתוח בחקירה. לפתוח בחקירה לפי המבחנים הקיימים היום, בפסיקה ולפי המבחנים שהיועץ המשפטי בעצמו קבע. אנחנו מגינים על חופש הביטוי, אנחנו לא נאפשר ביטויים שגוררים אותנו לאלימות. הביטויים האלה, הקמפיין הזה, בפירוש גורר אותנו לאלימות. עמדתך ברורה, עורך דין קמר, זה עובר את הרף הפלילי בעיניך? בשאלה הזאת צריך לזכור מהי מהותו של החוק הפלילי ומהי המטרה שלו. החוק הפלילי נועד להגן לא רק על ערכים חברתיים, אלא גם על האינדיבידואל, מפני לא רק פגיעה שכבר נפגע, אלא גם סכנה שניצבת לפתחו, כתוצאה מעשייה או אמירה של דברים שמייצרים לפתחו סכנה. החוק נועד להרתיע אנשים מלעשות מעשים, כולל אמירות, שיש בהם כדי לייצר סכנה לפתחו של אדם באופן פרטי, כי זה הרי גם פוגע בחברה כולה. בצד הזכות של אדם לומר דברים, יש גם את הזכות של האדם השני, שעליו נאמרים הדברים, להיות מוגן וחסין מפני הפגיעה שמייצרת אותו אדם באמירותיו. יש כבר חוקים שמסדירים את זה. השאלה האם לאיזה נישה משפטית פלילית להכניס את זה, היא שאלה כבדת משקל. האם זה מגיע עד כדי הסתה? זאת שאלה שאני הייתי כן מביא אותה לפתחו של בית המשפט, כדי לייצר, גם אם לא קיימת הלכה כרגע, בעניין הזה, קייס. כן, לייצר הלכה, וכדי שבית המשפט יאמר את דברו, וייתן מנחה למחוקק, ככל שיש לקונה בחוק,
לייצר חוק מיוחד וספציפי לעניין הזה. אבל לא רק נושא של הסתה עומד פה על הפרק מבחינה משפטית פלילית, אלא גם פגיעה בשמם הטוב של, של הבריות. כאשר אתה מטביע חותם על אדם וקובע שהוא כזה, אתה מוציא דיבתו רעה. וכשאתה מוציא דיבתו... אבל זה במבחן האזרחי בעצם. לא. אתה אומר גם ללשון הרע של החוק. חוק לשון הרע, יש לו שתי פאזות, האחת פלילית ואחת אזרחית. גם המדינה כמדינה יכולה לבוא חשבון עם אדם שמוציא דיבתך רעה, במיוחד כאשר החומרה והמידה של הוצאת הדיבה היא כזאת שמייצרת לא רק פגיעה בשם הטוב שלו, אלא גם סכנה ממשית לפתחו. לכן, באיזון הזה שבין הזכות לומר דברים, הזכות לומר דברים בחברה דמוקרטית היא רק זכות להביע דעה, עמדה. אבל אל מול היכולת והפוטנציאל לייצר סכנות לפתחם של אנשים, או לפגוע בשם הטוב שלהם, כאן לדעתי החברה אמרה את דברה מזמן. כן, אנחנו כחברה נתערב ונעמוד על זכותם של אנשים, וכן נביא לדין את האנשים שעושים את זה, ואני חושב שהחוק הקיים כבר מספיק כדי לעשות את זה. וכדאי לעשות את זה, משום שהחברה שלנו הולכת ומתדרדרת לתאומות בעמתה של חופש הביטוי. עורך דין דורם, אתה מסכים עם הדברים שנאמרים כאן? תראה, קודם כל, אני רוצה להתחיל מהסוף. החלק הכי קל הוא להצטרף למקהלת הפוליטיקלי קורקט ולהתחרות מי יגנה יותר באופן נחרץ מקיר לקיר, גם מימין ובוודאי גם משמאל. אני גם מגנה את הקמפיין הזה, ולא מטעמים של נימוס או של פרוטוקול, אלא לא רק בקשר לעניין הזה, מכיוון שיש לנו איזושהי בעיה נורא בסיסית, שיש איזשהו פיוז רופף, שאם אני לא חושב כמו חבר הכנסת חנין, או הוא לא חושב כמוני, אז באופן כמעט אוטומטי אני בוגד או הוא בוגד. בוא נשים את הדברים על השולחן. בגידה היא עבירה פלילית בחוק העונשין, בפרק של עבירות בביטחון המדינה, החמורה ביותר. שעונשה, שדינה הוא מוות. תודה לאל, אנחנו לא כמו שכננו, לא מוציאים להורג בכיכרות העיר את הבוגדים, אבל זה משהו שעם קוניוטציה מאוד רעה. ולכן, את הדבר הזה באמת צריך להסיר מהשולחן. יחד עם זאת, שלא נאבד כאן איזשהו מבט יותר רחב. כיוון שכל האמנים הללו, כבודם של כולם במקום המונח, עושים איזשהו secondary gains, איזשהם רווחים משניים באמנות שלהם, במוזיקה שלהם, בספרות שלהם, אם יש איזושהי זמרת מאוד מפורסמת ומאוד מצליחה, שאפילו מופיעה בפני האפיפיור, אז זה דבר אחד. ובוודאי שמותר שהיא תוחז באיזושהי דעה פוליטית, כמו שזמר אחר גם כן מפורסם, אריאל זילבר, מותר שתהיה לו דעה פוליטית מהקצה השני בספקטרום של המפה הפוליטית, מימין ומשמאל. כאן הכל בסדר. עכשיו מגיע מה שלא בסדר. ברגע שאתה מכניס את עצמך למלכוד של המשחקים שהם לא תקינים, של אני מחרים אותך ואתה מחרים אותי וכן בפני המתנחלים ולא בפני המתנחלים, ואם אתה תקבל פרס, הרי זה כבר לא חרם, זה משהו יותר משוכלל. זה לא שאני מחרים אותך, אבל אם אתה תלך לקבל פרס, אז אני לא אלך ולא אדרוך באותה במה שאתה נמצא. מי שמכניס את עצמו ופותח שיג ושיח של אמירות פוליטיות ובציבוריות הישראלית, שלא יחשוב שהוא יהיה חסין מפני ביקורת, שהוא לא חף מפני ביקורת. אתה יודע, אומרים, מי שלא אוהב את החום של הסירים ולא אוהב את הריחות במטבח, לא חייב להכניס את עצמו למטבח. רק כדי שכולם יבינו על מה אתה מדבר, אתה מדבר על אחינועם ניני. אני מדבר על אחינועם ניני מול אריאל זילבר, והסאגה הבלתי נגמרת, ופרס ישראל, ופרס אקום, וכן ולא ולא וכן. אלה אנשים שהם מפורסמים, שהם חיים בזירה הפוליטית, הם חיים בזירה התקשורתית, כן, צריכים את זה. אתה אומר, הקמפיין, אמנם לצורך העניין, הקמפיין הוא קמפיין שלילי, אתה מתנגד לו, אבל... כי הוא הלך רחוק מדי, אבל עצם הביקורת על האומנים, שמשתמשים באומנות שלהם כדי להביע מסרים פוליטיים, היא מאוד לגיטימית. בעצם מה שאתה אומר, אם אתם נמצאים במגרש הזה, ואתם מביעים את דעתכם ומשחקים בו, אז מגיע לכם. אז אתם יכולים להפוך להיות סוג של קורבנות, סוג של קורבן, ואל תבוא בטענות. אתה אל תבוא בטענות מכיוון שאתה נמצא, זה גם הפסיקה באופן מפורש, אנשים שהם בפרונט, בפרט אנשי ציבור, גם ברמה הלוקלית, גם ברמה הארצית, יש פחות סבלנות לתביעות של דיבה, לתביעות של איסור לשון הרע. אני רוצה לתת לך כדוגמה קונקרטית מהעת האחרונה. אני מתוקף תפקידי הצגתי לאחרונה בבית המשפט העליון בפני 9 שופטים את העניין של מרזל ביחד עם עורך דין רסלר. בהרכב של 8 שופטים כנגד רק דעתו החולקת של כבוד השופט רובינשטיין, בראשות נשיאת בית המשפט העליון, הכשירו אותו. כל הנושא... שהתמודד לכנסת. כל הדיון של הסתה, דמוקרטיה,
צריכה לגלות סבלנות ואורך רוח גם לדברים שהם לא סימפטיים וגם לדברים שאני לא מספט אותם ולא מסכים להם אז, באופן שוויוני. אולי, אולי בין באמת... אם זה בא מימין ובין אם זה בא משמאל ולא סטנדרטים. אז אולי, אולי באמת, דוב חיים, אולי באמת הסיפור פה, ואני מנסה להעביר את המסר פחות או יותר של עורך דין אדורם, שאנשי ציבור או אנשי רוח שהם מוכרים בציבור, שמביעים את הדעה הפוליטית שלהם, ומביעים עמדות, לפעמים הם עמדות קיצוניות, וזה בסדר, קיצוניות כמובן בכל אחד אפשר. בעיני המתבונן. בעיני המתבונן. צריכים לדעת שהם גם חשופים. ולא כל ביקורת על אדם שהוא איש ציבור היא בהכרח בגדר הסתה או בגדר לשון הרע, שכן, אחרת, נניח, אם החברי כנסת בינן לבין עצמם היו טובים אחד השני, הרי לא על איזה... בתי המשפט היו מלאים בתיקים מהסוג הזה. כן. תראה, אין שום ספק. איש ציבור צריך להיות חשוף לביקורת. ביקורת יכולה להיות גם נוקבת. אני בעד זה. אני חושב שיש לנו בחברה הישראלית ויכוח מאוד קשה, ויכוח עמוק. וויכוח עמוק צריך לנהל אותו כוויכוח. אני לא בעד לטשטש, אני בעד להציב את הדברים. יש אנשים שלגמרי לא מסכימים על דעתי, והם יכולים להגיד שדעתי שגויה בכל רמה ובכל טיעון שעולה בדעתם. כל העניין של הוויכוח הוא מישור אחד. יש הבדל, למה אנחנו עושים את הוויכוח? הרי מה מקומו של הוויכוח? הוויכוח הוא לא קשור רק לזכויות הפרט. כמובן שהוא קשור לזכויות הפרט. הוויכוח הוא כלי של החברה כדי לגבש דרך. יכול להיות שאני צודק, יכול להיות שאני טועה. מה הדרך שלנו לברר מי צודק ומי טועה? כולנו נמצאים בזירה הציבורית, מביאים בפני הציבור עמדות שונות, ובסופו של דבר הציבור צריך להחליט. כך עובדת דמוקרטיה. יש הבדל גדול בין זה שיש ויכוח חופשי, לבין זה שבו אנחנו מייצרים הרתעה מהוויכוח החופשי. כשאתה או מי ממפלגתך אומרים כלפי מנהיג ימין, לצורך העניין כלפי אביגדור ליברמן, פשיסט, זה בסדר? שוב אני אומר, אני חושב ש... אני שואל, זה עובר? זה לא אותו דבר. אני אומר... זה לא אותו דבר. זה החתמה, זה לא מייצר סכנות. לא, אתה אומר לבן אדם, אתה פשיסט. זה החתמה, זה החתמה, זה לא מייצר סכנות. למה לא? אולי באוכלוסייה, אולי באוכלוסייה, משמאל זה כן. הדוגמה שנתן עורך דין חגי אדורם, בעניין של אחינועם ניני ואריאל זילבר, לבין הדוגמה שלנו, של קמפיין השתולים, היא זו שמוכיחה וממחישה את הקו שמפריד בין מצב שבו הוא חילוקי דעות, אמירות הפגנתיות, מעשים הפגנתיים כדרך להראות שאני מנער את החוצניים ממך והלאה, לבין פרסומים... שמותר להם לגור ביקורת נגדית, כמובן. ביקורת זה בסדר. לבין פרסומים שיש בהם, על פי ההבנה של כולם, ועובדה היא שזה כן זכה לבמה נורא גדולה ולגינויים מכל הכיוונים, בעוד שהסיפור שבין אחינועם ניני לאריאל זילבר, נו, אתה יודע, שמרו על זה, אבל אף אחד לא ראה בזה רעידת אדמה. כי זה בין שני אנשים, זה קצת פרסונלי. האינטואיציה של כל אדם, כששמע מצד אחד את הוויכוח הזה, ואת הדעה הזאת, אל מול כל מי שנחשף לקמפיין של השתולים, מוכיח שבעצם אתה רואה בבטן שלך שפה משהו עבר את הגבול, חצה את הגבול. חצה את הגבול משמעו זכותה או חובתה של המדינה להתערב כדי למגר תופעות כאלה, והעילה לכך היא הפגיעה והסכנה שנגרמת לאותם אנשים שאתה לא רק אומר שאתה לא אוהב את הדעות שלהם או שאתה חושב שהם מייצרים סכנות בדעותיהם לפתחה של מדינת ישראל, אלא אתה גם בעצם למעשה מסית. העובדה שהם התנצלו, מוכיחה שהם עצמם מכירים, מכירים באחריותם. ברור שגם הם הופתעו מהביקורת. אני רוצה להמשיך נקודה חשובה שהתחיל אותה עורך דין כמר. אז מבחנו מבחינתי סכנת האלימות. אני חושב שכל אמירה, גם אם היא חריפה... ומה עם התרבות שאנחנו צריכים לחיות? אני בעד תרבות של ויכוח. אני מאוד, עורך דין כמר, אני מאוד בעד תרבות של ויכוח. באופן אישי אני משתדל להתווכח עם אנשים בצורה עניינית. בלי לקלל וגם בלי להגיע למישורים אישיים. אני לא מצפה שכל אחד יתווכח כמוני, זה זכותם של אנשים להתווכח גם אחרת. הבעיה הגדולה בקמפיין הזה זה האופי האלים שלו. הקמפיין הזה הוא הסתה לאלימות. כאשר אני מראה בן אדם שהולך לדקור אותי בסרט, זה מה שקורה, אני רואה את זה, זה סרטון מזעזע. ואני מחבר את זה לאזרחים שהוא... יש להם דעות, אולי המעשים שלהם מרגיזים את תנועת אם תרצו, בסדר, אז שיבקרו אותם, יגידו זה לא בסדר, בוא. זה ככה. אבל כשאתה מציג אותם באסוציאציה של אנשים שבאים לרצוח אותי, אתה מסית בצורה אלימה נגדם, ואתה עלול להביא למצב בוא, של פגיעה. לא יש לנו דוגמה כואבת, איך דברי הסתה כאלה וקמפיין של נאצים,
פעל עד כדי רצח ראש הממשלה. אני רוצה להמשיך את הדיון. אם היו מטפלים בהסתות שהיו עובר לרציחתו של יצחק רבין, יכול שלא היינו בסיטואציה הזאת. אני רוצה רגע לפני שאנחנו ממשיכים את הדיון להראות לכם דברים שאומר חבר הכנסת בני בגין ויאיר לפיד. בבקשה. הפעילות החדשה של עמותת אם תרצו תחת הכותרת שתולים באמנות מציינת שיא חדש של כיעור בפעולותיה, חיפוש, איתור וסימון של בוגדים כביכול, הוא סממן פשיסטי ותיק, גם מכוער וגם מסוכן. צריך לחשוף את מקורות המימון של העמותה הזאת ולהתנער מפגיעתה הרעה. הקמפיין הזה הוא טירוף דעת. עושים קמפיין נגד הורים שקולים, נגד סופרים ומשוררים ואנשי רוח במדינת ישראל, על זה שהם העיזו להביע את דעתם, זה קמפיין מפצל, משסע, שקרי. אגב, אני אגיד לך שאני באופן אישי די הופתעתי מהביקורת מכל הכיוונים. זאת אומרת, נפתלי בנט וראש הממשלה, היה הראשון מצד ימין שישר יצא בביקורת. לא, הראשון מצד ימין, זה לא בני בגין. אני רוצה לומר, אתה לא נראה אותו. לא משנה, אני לא חושב שיש תחרות מיוצא ראשון, אני חושב שהחשיבות של הדברים, זה בטח. לא בטוח שכל מי שביקר גם מאמין בעצמו בביקורת של עצמו, אני חושב שזה נראה טוב לבקר את זה. הקטע שראינו של בני בגין הוא באמת עוד לכבוד. שהאמירה שלו היא בכלל מנותקת מאיזושהי אחיזה אידיאולוגית של ימין ושמאל, אלא הוא מתבטא בצורה עניינית, ההדר הז'בוטינסקאי במיטבו, אם תרצה. על דבר אחד, יש קונצנזוס. אם למשל ישימו גם בשולחן הזה ובכל שולחן אחר, את אותן תמונות מתואבות שיש איזשהו פוליטיקאי או פוליטיקאי שלא מוצא חן בעיני מישהו, וישר היום בניו מדיה רץ ומעלה את תמונתו או תמונתה באינטרנט בבגדי נאצים, אז אין על זה מישהו שיגיד שזה בסדר, זה פשע, ואם המשטרה תצליח לתפוס את אותו מפרסם, אז צריך לשפוט אותו ולהניש אותו נקודה סוף. אתה מדבר על, אילנה דיין והדמות הנאצי שמעניק להפרחים. אני מדבר על כולם, כולל כולם, ללא שום הבדל מפלגתי או סקטוריאלי, זה דבר מגונה ואפילו מתואב. הנושא הזה של השתולים, פה תמיד אתה צריך לחשוב את עצמך איפה מתחיל הנושא של מדרון חלקלק. דעתי הצנועה, חבר הכנסת חנין העביר את זה לפתחו של היועץ המשפטי לממשלה, אני לא יודע אם זה ויינשטיין ידון או החדש ידון. החדש, ויינשטיין כבר לא ידון. דעתי הצנועה שבסופו של דבר, זאת אומרת, מה שהיה הוא שיהיה, תקבל החלטה שלאחר בחינה עניינית אין מקום להעמדה לדין. זאת אומרת, זה עד כה היה הפוליסי של פרקליטות המדינה לגלות. מאיזה טעם? מאיזה טעם של גבולות חופש הביטוי. זאת אומרת, אתה לא צריך חופש ביטוי. אתה אומר שזה גבולות חופש הביטוי? אני אומר שבשביל דברים סימפטיים לא צריך חופש ביטוי. בשביל ליבי לא צריך חופש ביטוי. זה עובר חופש ביטוי? הקמפיין הזה? הקמפיין הזה בוודאי. לא, מה שהוא אומר זה שהוא חושב שכך יחליט היועץ המשפטי. אני מעריך. אתה גם חושב ככה, לא? תראה, אני חושב בכלל שלא הכל, הכי קל זה לזרוק את הכל לפתחו של המגרש הפלילי. איפה הפול? ואני מתחבר למה שאמר כמר. זאת אומרת, לא הכל מתחיל ונגמר במשפט הפלילי. המשפט הפלילי אין לו כלים לטפל בכל רעה חולה, בוודאי לא ציבורית ובוודאי לא חינוכית. דורם, בעיניך זה עובר את חופש הביטוי או לא עובר את חופש הביטוי? בעיניי זה יעבור את חופש הביטוי, כן. זה כן. מבחינה משפטית פלילית, זאת אומרת, אם אתה דקדקנית, היועץ, אם היו פונים אליך, נניח ואתה היית היועץ המשפטי של ארגון אם תרצו, והיו פונים אליך לפני שהם פרסמו את הקמפיין הזה, והוא שואלים אותך, אדוני היועץ, האם לפרסם או לא לפרסם, האם אנחנו עוברים עבירה או לא עוברים עבירה, דעתך המשפטית, התשובה היא נחלקת לשניים, בפן של הלשון הרע, זאת אומרת, אם אחד מאלה שרואה לא את עצמו, לא בפן של הלשון הרע. בפן הציבורי, בפן של העבירה הפלילית, לדעתי, של עבירת ההסתה, לפי הפסיקה הקיימת, לפי הפוליסי הקיים, להערכתי, ואפשר לבדוק את הדברים. זאת אומרת, לא ינקטו כאן הליכים פליליים. בפן האזרחי של לשון הרע, אחד ממי שרואה עצמו נפגע, יגיש תביעה, יטפלו בה. זה ברור, זה ברור. אולי באמת, חבר הכנסת חנין, בגלל שאנחנו חברה כל כך שסועה וכל כך קוטבית, אנחנו כבר, האוזן שלנו התרגלה לביטויים כל כך קיצוניים, שגם הדבר הזה ילמלא הסיטואציה שבה, שנוצרו הדברים, ואולי באמת התגובות מימין ומשמאל, זה גם היה מחליק. תראה, אני מאוד מודאג ממצב הוויכוח הציבורי אצלנו, ושוב, אני בעד ויכוח. אני חושב שהוויכוח הוא קשה, וזה בסדר גמור שאנשים מהצד הימני יגידו שאני לגמרי לא בסדר, בכל מישור שהוא, ושאני אגיד שהם לגמרי לא בסדר. אנחנו מגיעים למצב שבו בחברה שלנו, במקום ויכוח, אנחנו נמצאים בסוג של מלחמה. ואני חושב שמלחמה הזו היא מלחמה מזיקה.
אני חושב שוויכוח הוא הדרך לנהל את הדמוקרטיה, אבל ברגע שאנחנו מבטרים על הוויכוח ועוברים למלחמה, אז כבר אין דמוקרטיה. יש רק מסע כוחני של מי יכניע את השני ויכניס לשני יותר בעוצמה, יותר מכות. אנחנו יכולים ללמוד מההיסטוריה היהודית. תשמע, הבית השני נחרב בגלל פלגים כאלה, בגלל קנאים וסקסיקריקים שבהתחלה חיסלו את המתונים ואחר כך חיסלו אחד את השני. וככה, זו הטרגדיה ההיסטורית שלנו, שאנחנו חייבים ללמוד ממנה. יש, אנחנו נמצאים במציאות מאוד מאוד קשה ומאוד מסובכת. ובמציאות הזאת אנחנו צריכים להתנהל. במציאות הזאת אנחנו צריכים לנהל דיון וצריכים לנהל ויכוח. אבל אני מקבל את העובדה שגם אנשים שחולקים לגמרי על דעתי, בטעות, הם חושבים שהם מקדמים ככה את ענייני החברה. הם צריכים לקבל את העובדה שאולי אני טועה, אבל אני מאמין שבדרך הזאת אני אביא עתיד טוב יותר לעם בישראל ופתרונות לבעיות שהיום לא נפתרות. זה צריך להיות הבסיס של הוויכוח. מי טועה ומי צודק, בוא נתווכח בחריפות. אבל בוא לא נדביק אחד על השני תוויות של בוגדים, של שתולים ושל סוכנים זרים. תראה, בשאלה של התערבות היועץ המשפטי לממשלה והעמדה לדין הפלילית, אני חושב ש... צריך עוד פעם לחשוב מה זה בעצם החוק הפלילי, למה הוא נועד? הוא נועד לשמור על החברה, על תקינותה של החברה. אומר עורך דין הדורם שמבחן המציאות, לפחות מה שהיה בעבר, שזה מסוג התיקים שלא עוברים את הרף הפלילי. אני לא מסכים איתו, ואני לא בטוח שהוא יכול... אני לא בטוח שהוא יכול להמציא דוגמה. אכן, היו מקרים בעקבות רצח רבין שניסו או העמידו לדין כל מיני אנשים שאמרו אמירות כהסתה, אבל זה היה בדיעבד. עמידו לדין מספר רבנים על דברים. למשל. אבל מהסוג הזה... היום אפשר מהצד השני להוכיח שעובדה היא שלא מעמידים לדין את כל האימאמים ואת המואזינים שמסיתים בצורה אובססיבית את האוכלוסייה הערבית, וזה באמת משפיע על הצעירים שם כדי לבצע פיגועים. חברים בתנועה האסלאמית כן עומדו לדין, לא? נעצרו על דברי הסתם. אבל אני לא שמעתי שעמידו לדין. תשמע, כל מי שחי בירושלים ושומע את המואזינים ומבין ערבית יכול לזהות את המוזיקה. ישנה הסתה, יש לי לקוח שאני מייצג היום שהוא אמר לי, והוא הודע גם במשטרה, והסביר שמה שגרם לו לעשות את המעשה, שהוא לגמרי לא שלם איתו, זה ההשפעה המזיקה של ההסתות האלה. כך שהנה ההסתות כן יש בהם כדי לייצר סכנה אמיתית של פגיעה בכל מיני אנשים בתוך החברה, אבל זה לא רק על האינדיבידואלים בחברה, אותי או יותר מטריד, הסוג של החברה שבה אנחנו חיים בה, צריך לעצור את זה, צריך להעביר לאנשים פה, תראה, תאמר את דבריך, וגם אם אתה רוצה לומר דברים קשים על מה שעושה או אומר אדם אחר, אמור אותם בצורה שלא תייצר לפתחו סכנה ולא תחתים את שמו, אלא רק תגדיר אותו כאדם בעל דעה. כן, ואם זה לא נעשה עד היום, אז כן, הגיע הזמן למטמורפוזה, הגיע הזמן להקצין עמדות, זה יעצור את הסחף. זה לפחות ימנע מכמה אנשים שלא להמשיך ולעשות את הדברים האלה, ולהתחיל לפתח שיח אחר תרבותי. תרבותי לא רק במובן של המילה תרבות, אלא במובן של חברה שלא פוגעת אחד בשני, אגם שהיא חלוקה בדעותיה. אז אנחנו ממש לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, עורך דין נדירה, אדורם, התפטר, השעת עצמו המנכ״ל, אתה חושב שזה חלק מעניין משפטי, מחשבה כלפי עתיד לגבי האחריות האישית שלו? תשמע, אני לא יודע אם זה טקטי או מהותי, אני יודע שאמרת חז"ל, חיים ומוות ביד הלשון, היא לא רק אמרת כנף יפה, אני באמת מאמין, כמו שאמר כמר, שמילים יכולות להרוג, זה לא עניין רק של תרבות. כל מי שמסתכל על דיוני הפרלמנט הבריטי יכול רק להתקנה. אלה ויכוחים נוקבים, שנונים, אבל כשאחד מדבר, השני שותק. אחד קם, השני יושב. יש לנו עוד עבודה, יש לנו מה ללמוד, לא הכל במגרש המשפטי. אוקיי, כן, משפט סיכום שלך, חבר הכנסת דוב חנין. הפרשה הקשה האחרונה צריכה להיות איזושהי נקודת מפנה. אנחנו באמת בהידרדרות. ואתה אמרת פה משהו שהוא מאוד מדאיג. שאנחנו לאט לאט מתרגלים לדברים איומים, לדברים קיצוניים, לדברים הזויים, שאנחנו אומרים אחד על השני. את הדברים האלה צריך להפסיק. וצריך להפסיק אותם לפני שיקרה כאן משהו נורא. אז אתה פנית כמובן ליועץ המשפטי לממשלה, זה היועץ המשפטי החדש, עורך דין אביחי מנדלבליט, שזה הזדמנות כמובן לאחל לו בהצלחה. ואנחנו בעוד... מבחן ראשון שלו. כן, זה אחד המבחנים, יש לו כמה מבחנים, אבל זה אחד מהם. אנחנו בימים הקרובים נדע בדיוק מה קורה עם התיק הזה. תודה רבה לכם, חבר הכנסת חנין, עורכי הדין קמר והדורם שבאתם לאולפן. תודה רבה לטל פוסידן שתרגם את התוכנית לשפת הסימנים. תודה רבה לכם שצפיתם בנו. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. שלום ולהתראות.